בעצם מה זה החיים האלה? לאהוב, לגנוב, לחבל ולצחוק, הכל זה שיט, מתחיל מלמעלה, ממשיך מלמטה, כן אני העקב ולא אחד אחר, אולי מישהו אחר אומר, מסכים, טוער, חוזר ומדבר, פעם היה שקט, הוא טוער, את האקדח כבר לא מספר, רגע, שבת, אין את זה, אין, לכתוב את זה, זה מה שאני עושה, אני רוצה לכתוב, זה לא משנה, זה לא משנה, כן אל תספרי שטויות, הכל התחיל מלמעלה ונגמר מלמטה, זה לא משנה, אין טעויות, יש אכזבות, אין מציאות, את הסיפור לספר, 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 מצאתי כבר מישהי אחרת, מה? רגע, זה לא בסדר, את הסיפור לספר, הפסקתי את הביט, התחלתי משהו אחר, פתאום חשבתי, רגע, יש הכל אבל אין כלום, יש דרך אבל אין פתרון, יש אש, אין פה רימון, רגע, לא, רגע, כן, אני יושב ומפסיק את הסיפור לספר, זה התחיל לי שם, בירושלים ונגמר בשביל ישראל, את הסיפור לספר, את הסיפור לספר. הספר הזה הוא רע, הוא נורא. התחלתי לכתוב אותו וזה פשוט היה טרגדיה. חשבתי שאני מתחיל משהו, אבל זה היה כל כך גרוע שהפסקתי אפילו להסתכל על עצמי. ואז התחלתי סיפור, אפילו לא סיימתי אותו.